טוב, אז זה הגלקסי S2 שלי, כפי שכבר כולכם יודעים. קודם כל אני רוצה להגיד שלדעתי המצלמה עושה עוול למסך שלו, כי המסך הוא באמת מדהים וצריך לראות את זה בעיניים כדי להבין. תראו איזה מהר עלה הפייסבוק, אני רק לחצתי והוא כבר עלה. הנה החברים, בטעות לחצתי, הנה הקבוצה, רק לחצתי וזה כבר עלה, זה מדהים. באמת אי אפשר לתאר עד כמה שהמכשיר הזה מדהים. הנה השארתי איזה חבר חדש, הנה נלחץ על פייסבוק, זה עמוד הבית, תראו איזה מהר הוא עלה. אני לא יכול לתאר בכלל עד כמה אני מתלהב ממהירות התגובה של המכשיר הזה, במיוחד באתרי אינטרנט. הנה הפרופיל שלי עלה נורא מהר. הנה עוד אתר שאולי אתם מכירים, iAndroid, ובואו נראה איזה מהר הוא עולה, והופ, תראו, הוא כבר עלה, אני לא מאמין. בקיצור, שווה לחכות, תמשיכו לעקוב בקבוצה, עדכונים יגיעו בהמשך, ובקרוב גם לכם יהיה, גלקסי S2. ביי בינתיים.